Ishtache Bapires Moire de Malchu Shomai Approximately 800,000 ultra-Orthodox, called Haredim, live in Israel. Their often violent struggle to secure a Jewish religious identity for Israel reinforces their image in the eyes of the secular population as a large, threatening black mass. Although the majority of Israeli citizens are by definition Jewish, being Jewish means different things to different groups. Life in a Jewish state can be a threat for those for whom the secular state and its institutions defy God and delay the coming of the Messiah, the Savior. Some wear long coats and furry hats, and in the tradition of the Jews of Poland and Ukraine, speak Yiddish. They make every effort to distinguish themselves from the world around them. אני רוצה לבקש ממך לספר את סיפור החיים שלך כמישהו שגדל בחסידות תולדות אהרון. תראה, אבל אני לא אשתף אתכם חיים אישיים. בכלל. רק רק מבחינה השקפתית ודברים כאלו. לא אישי ולא חיי משפחה בכלל. Okay. אולי אבל קצת, איזה שהם פרטים, אפילו הכי יבשים, איפה נולדת, או דברים בסיסיים שיהיה לנו... החיים האישים שלי. איפה כן, לא איזה, אני לא מבקש לספר ל... אני לא מבין בדיוק מה שאתה רוצה. כן, אם אתה יכול קצת לספר איפה שמואל פפנהיים נולד. כן. תראה, כמו שהתחלתי, הרעיון זה לא... אנחנו לא חיים ולא קמים ולא הולכים לישון עם המלחמה בציונות. השאיפה זה לעשות את הרצון הבורא, לעשות את זה. כשאנחנו קמים, כשילד קם בבוקר, אז הוא מצפה ללכת לחיידר ולעשות את עבודת השם. אבל הוא קם בבוקר עם המפריעים. אני גרתי בסביבה חילונית. גרנו ברחוב שכולו חילוני. הצצנו אז היה לנו חדר הסלון, אחר כך היה איזה מרפסת כזאת. למרפסת הזה לא נכנסנו אף פעם, כי זה
החלון שלו זה לרחוב. ומעבר לרחוב היה קולנוע, והיה תחנת אוטובוסים שכל אלו שעלו מרחוב יפו, מקינג ג'ורג', כל המקומות האלו עמדו שם בתחנות. כשנכנסנו הביתה, אז אנחנו רק בליווי ההורים, כי בחדר המדרגות, אז אנשים שחיכו לאוטובוסים והיה גשם, אז המתינו בחדר המדרגות שלנו. אז ההורים שלנו ראו את זה באופן חמור ביותר. הם הצטופפו שם, ודאי בלי הפרדה, וכל מיני דברים לא טובים שרואים שם. אבל זה לא, זה מגיע מתוך החיות, מתוך הפחד שלא יקול, שאנחנו לא נתקלקל. Pappenheim, afraid of the threats of the outside world, shuts himself in. Abraham Ravitz has been a Knesset member for more than 20 years. Used to the press, his home is open to religious and secular alike. אז נתחיל מפה. אז כאן זה, כאן, כמו קוראים לזה, מרכז הבית, כן. פעם היה לנו באמת דיון עם הבנות הגדולות של הנכדות. מה יותר חשוב בבית? בית מסודר, נקי, או אוכל טוב שבא מהבית, או הרבה אוכל, אבל היא לא כל כך טוב. והיה מאוד מעניין, הבנים כולם אמרו, בית מסודר. והבנות כולם אמרו, אוכל. והייתי חושבת ההפך, ששמתי אותם, אבל כנראה שטעיתי. טוב, זה מטבח כשר, מטבח מסודר לשבת ו... כי הורים נפרדים. איך מאכילים 12 ילדים? עם אוכל. יושבים ליד השולחן וכולם... תמיד הילדים היו אומרים, בדרך הבית שרדנו מאוטובוס רק, מה היום יש לאכול? באים מאוד רעבים מבית ספר, בשלוש, בארבע, בחמש. אוכלים פה בשבת, פותחים את השולחן. עד 14 יכולים לשבת כאן. אם פותחים יותר, אז זה לכל אורך הסלון, כמו בפורים, או עם כמה משפחות ביחד באות. יש שבע בנות וחמישה בנים. 80 נכדים. מי שבא, ברוך הבא. הבית פתוח לכולם. אנשים שאף פעם לא היו כאן רואים את זה, זה... וואי, מה זה? איזה יופי. וזה מתחיל. לא, הם אומרים פשוט, אם כל אלה יכולים להיות כאן, גם אני יכול. גם אני. גם אבא שלך היה אומר את זה, אתה זוכר? כל אחד יכול לבוא לו, גם אני יכול. The ultra-Orthodox lead a very conservative lifestyle and are very suspicious towards any innovations. In a society which aspires to control the individual, the new technologies might allow for unwanted privacy. Micha Rothschild was appointed by the rabbis of the community to guard the Haredi ghetto from the dangerous innovations of the modern world. מחשב בבית, בתחום לילדים, זה בהחלט ההפך מהחינוך שאנחנו מחפשים לתת לילדים. מחשב זה פתח לכל העולמות, וכולם יודעים מה זה היום, האינטרנט או המחשב עצמו. רבותיי, מחשב לבית לא נכנס. פסח כשר ושמח, להתראות. בוקר טוב. בוקר טוב. זה המטבח המפואר שלי. פה יושבים ואוכלים זוג הורים ותשע ילדים. באושר. זה חדר הורים.
אל תצלם את הבלגן, בבקשה. זה חדר בנות, סגור. פה זה החדר המוגורים, יש כאלה שקוראים לזה הסלון. יש לזה שלושה שמות, גם חדר של סבת, וזה השם העיקרי, גם הסלון, כי פה חיה משפחה עם הספרים, וחדר הבנים, בלילה יושנים פה הבנים, בלילה זה נפח לחדר בנים, ויושנים פה שלושה בנים. איך זה מרגיש שנכנסים הביתה עם מצלמה? אין בעיה. לא מתבייש בבית שלי. אבל אשתך לא מוכנה שנצלם אותה משום מה. אשתי לא יודעת מה זה מצלמה ולא תסכים בשום אופן. אני שמח שהיא ככה, אני לא רוצה לשנות אותה. למה? מה זה לא יודעת מה זה מצלמה? בקושי יודעת מה זה טלוויזיה. יודעת שיש בחילונים דבר כזה. ולהצטלם ולהתפרסם, איפה היא? שמיים וארץ. חוץ מהנושא של הצניעות והדברים האלה. לא מבינה איך אני עושה את זה. מה בא להתפרסם? אישה פשוטה, צנועה, רוצה את הילדים, את החינוך הילדים, היא לא מכירה, לא רוצה להכיר את העולם הגדול. אין לזה סקרנות? היא מיוחדת בזה שאין לה. ממש, ממש. זו תכונה טובה שאין סקרנות? נהדרת, מה זה? הכי טובה. הייתי בת בכורה, כשהייתי בת 11, נולדו אחיותיי התאומות, היינו כבר 8 ילדים. אני חושבת שאני הרגשתי נפלא בזה שאני הסגנית של אימא. בגיל 17 וחצי, אבא הכיר לי את בעלי. הוא הציע לי 3 בחורים בשמות, 2 הכרתי ואת עזרא לא הכרתי. הוא אמר לי שהוא תלמיד חכם גדול, עילוי, ושאם אני אתן לו ללמוד תורה, יש לו עתיד גדול. אז אמרתי, אוקיי, אני מוכנה להכיר אותו. הכרתי אותו, קראתי לו כבודו בפגישה הראשונה, משום שהוא תלמיד חכם, אבא אמר שהוא תלמיד חכם, אני צריכה לכבד אותו. הוא אמר, מה קרה לך? איך את מדברת אליי? את מביכה? ואחרי 6 חודשים התחתנו. אני רציתי ללכת לאוניברסיטה, רציתי ללמוד פסיכולוגיה, ובעלי אמר, לא. עשה לי ככה, הרגשה לא טובה, למה אני לא יכולה ללכת ללמוד באוניברסיטה, משהו שנפשי חשקה בו. עכשיו, הם גם, אבא וגם... גם בעלי וגם אבא לא ידעו בדיוק מה לא בסדר בפסיכולוגיה באוניברסיטה. היום אנחנו יודעים, היום אנחנו חכמים יותר. אבל הם ידעו שזה לא מתאים לאישה חרדית, וחששו שמה יתערער העולם שלי. אף אחד מאיתנו, כל העולם החרדי, לא יעשה משהו על דעת עצמו אם הוא לא קיבל הכוונה של רבנים. ולכן קיבלתי את ההכוונה של אבי כתורה מסיני. הוא יודע יותר טוב ממני. In the ultra-orthodox Haredi world, the woman's role is to be a helpmate, a support for her husband, who devotes himself to study the Torah. She is destined to bear children and take care of the family. Procreation is a divine order, and family planning is considered an interference with God's will. שלוש, ארבע, חמש, מצוין, לימור, את נהדרת. עוד טיפונת, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. את מביאה אותו, נהדר. די! יש לנו שערות שחור. די! אימא! Oh, my God.